זהו, נגמר הפסח, נגמר המצות. אני לא יכול לאכול את זה יותר. תשמע זה אצלי. 40 שנה הם הלכו במדבר. לא יכולים לחכות 5 דקות שיטפח עליכם? כן, בלגן, אז הסתיים. סוף חג הפסח. מה קרה? מה עושים במצב כזה? מה יש לך? לא יודעת. תגידי לי מה את מרגישה. שחם לי. חם לך. מה את מרגישה? דברי לי. עכשיו לא נצטרך אותה איתי. תבדוק אם יש לך חום. דוקטור. 39 מעלות. יש המימון השרון, תתעוררי. די, אני כוח. תראה מה עשה לי. מה, הכי כיף מאוד. לא. הוא לא מביא לי את הכדור. מי זה? קח את הכדור, תקבל את שלך. כאן אני חוזר. את הכדור. תודה. כאן את הריקודים להיום? כן. תעשי לי. זה לא הריקודים האלה! ככה עושים את זה, עושים את זה ככה. זה שטויות. הכנתי את כל המופלטות שלי להיום. מה אתה עושה? גיא. לא רן. גיא. אני אוריד את זה בעריכה. שלי. טוב, בלגנג, אז כמו שאתם יודעים, היום ערב מימונה. עופרי דאגה לנו למופלטות, אנחנו נוסעים לבית של הוריה של עופרי, איפה שהיא גדלה, איפה שהיא הייתה. ככה קטנה. איך אני מופלטות מגיל כזה קטן? היום בערב עושים איפה שרון? אני לא מרגישה טוב, בוא שרון. בבקשה. למדתי את זה. זה נקרא חסימת עורקים. כמה זה? 6. זה? 6. 6. שלי, שרון חולה, להכין לה תה ולתת לה לק, סבבה? תפתים למימונה! אין, זה לא יעבוד ככה! לא יהיה קאט, אז שלא יהיה לק! לא יהיה קאט! תביא לק, תביא. אמא, אנחנו בדרך. מה מצב המופלטות? אני אשתדל להצליח, אני לא מבטיחה. לא, תגידי אני מצליחה בדו, פלטות של החיים. זה אצלכם בעדה כל יום? ככה מהירים אתכם בבוקר? אתה מקנא גיא? מפחיד. פעם ראשונה שלו! לא אמא של עופרי. הם מחבקים בהגזמה, לא זה? וואי. זה כמו פיתות שהכנתי בגן. אפשר גם להכין? כן, שטוף ידיים. גאורנה, מה את אומרת על ההצעה? מתרגשת? איזה הצעה? שלא נצא להפריע נסים. ראית דבר סוף טוב? תראה איזה יופי, תראה. זה כשתפח סוף סוף. היא הצליחה להצפיח. כל בני ישראל? לא לא הצליחו, אורנה הצליחה. איך עושים? ככה. תראה איזה מיומנות. רגע, אני חייב לבדוק אם זה טוב, סבבה? לא נותנים לך? הדיחו אותי. יש לי רעיון טיל. שרון, בוא שנייה, תפוס את זה ביד אחת, תפוס ככה. עופרי! עכשיו צריך להשאיר אותם קצת לטפוח. זה בעצם מה שלא קרה לבני ישראל. בדיוק. אז איך זה הפך למצה? עזוב, בחור בעלילה. סימבה. למה? סימבה. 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 טוב, בזמן שהבצק הופך לו. כן, אורנה. ספרי לי משהו שלא כולם יודעים עליהם. עופריקי שלי ילדת פרסומות. זה אומר ילדת פרסומות. ליעקו אותה לכל הפרסומות האפשריות. לאלקטרה, לטמבור. מה? רגע, יש פרסומות שאפשר לראות? יש לנו פוטאג'? אנחנו... למעגנות. לא? בול דקוטג'! שי? שובב. Nilofilo, scrivetofilo, paghenilo, altrappenfilo, altesenfilo, nilofilo. מרגרינה. Filo. וואי, זה היה שלנו, עופרי למה? היא בעצם יותר מפורסמת מאיתנו. הוא אחד בקהל אוכלי הבורקס. והסרט שהשתתפה ויצאה לעולם. עופרי עשתה את עוגת שוקולד מריר. קראו לסרט עוגת שוקולד מריר? זה לא בפסח? לא, זה לא כשלאפ. למה לא? מרוקאים לא משתמשים במערוב? פתאום זה רק להרביץ לגבר. מופלט החדש. אני מופלטאי. מופלטן. אתה אוהב מופלטות? כן. הופלה! להפיכת המופלטה, הקהל התבקש להצדיע. כמו סרט דרמה. מתי תציע לניסויים? אחי מחר! היידה. המופלטות בידינו! כן, ברגל! תודה רבה לאורנה, אמא של עופרי, שלימדה אותנו איך עושים מופלטות. עוד מעט האורחים מגיעים. שרון, איך את מרגישה?
בינתיים אני רוצה להכתיר את קולולו הזהב של הבית. פתיח ומתחילים. אל תעשה לי פתיח. אל תעשה. עכשיו ישב על פתיח. טוב, יש פתיח, יש. בשביל קולולו מוצלח צריך דבר ראשון לשון. כולם מוצאים לשון? גם לשון יש לשון. אתם עושים את אותו... מי זה? שלום. איזה ילדים יפים אתם. אתה אוהב? אני אוהב. אני רז, נעים מאוד, חיבוק. נעים מאוד. איזה... יש תלבושות? יש תלבושות! אנחנו בדיוק בקולולו הזהב, אתה טוב קולולו? לא, ממש לא. לא אתה קולולו? שרון! אתה יודע מה לעשות הבריאה? קאטה מופלטה. עדיין חולה. תגיבו למטה בתגובות של מי הקולולו הכי מדהים בעולם. לא נכון, זה הטוב. זה ההצבעה. איך עושים? קולולולולו. חברים, יש לנו מנצח, שונה מנצח שלנו. פה נעבור לתחרות מופלטת הזהב! פתיח! היום אתה מת עם פתיחים. תחרות מופלטת הזהב, ובעצם זהה מה יש בתוך המופלטה. אמרתי בהתחלה מה, נשים דבש, חמאה, רגיל? לא, נעשה להם את זה מעניין, נעשה להם את זה פיקנטי. סלט חצילים וחריף. נשים קטשופ וחרדל. כרוב סגול, צ'ילי מתוק, וכמובן זיתים. בלגן! אתם מוכנים? מגרד לך פה? לכל אחד מכם יהיה ניסיון לזהות את הטעמים שמוסתתרים במופלטות. מי שזוכה מקבל מופלטות לכל השנה! אתה מוכן? מה זה? מפריע לעצום עיניים. סלט חצילים ומיונז. לעצום, לטעום. אחרון והכי קשה, אתם מוכנים? יש פה 3 מוצאים, הראשון שאומר את שלושתם זוכה במופלטת הזהב. לטעום, לטעום, 3, 4, מה יש בפנים? זיתים, חוב וג'ילי. איזה אוהד, תראה איזה מלכה. היא באה עושה שמח, באה עושה שמח. מה זה בעצם? וואי, שופר כנעני. לא, זה קישוטים על השולחן. חשבתי שזה שופר. אמילי. אמילי. חייד. לפני יומיים בערך, אחרי שציינו את הוולוג, הלכה להתקלח והיא נפלה במקלחת ויש לה כנראה שבר ביד. בגלל זה היא לא הייתה איתנו כל הבוקר. אמילי, אנחנו דואגים לך. אבל את לבושת טיל. יש לזה סטייל. אני רוצה כזה במנומר. בוא נמשיך. תרבחו ותסעדו בלגן! חגגנו מימונה, כל משפחת בלגן. תודה רבה לאורנה, אמא שלו פריקי. אמא שלי. יש לי סגיר ארוך. רציתי לעדכן אתכם שבשבועיים הקרובים, בגלל יום השואה ויום הזיכרון, אנחנו לא נעלה ולוגים. אתם יכולים להתעדכן בטאפ קהילה, אני מעדכן שם מתי בדיוק יעלה הוולוגים. חייבים לעקוב אחרי כל הבלגן למטה בדיסקריפשן. תכו תעקבו, תראו, כי לא יהיה ולוגים, אז אם תתגעגעו תוכלו להיכנס ולראות. הפעמון היום הולך לליס אברהם. ליס, תודה רבה שנרשמת לערוץ והפעלת הפעמונים. גם אתם רוצים לקבל את הפעמון, כל מה שאתם בסך הכל צריכים לעשות זה להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולא לשכוח לכתוב למטה בתגובות שסיימתם. איזה כיף, איזה יפה. אני מרגיש כאילו חזרתי לשורשים. לא של העץ, ממש לשורשים איפה שסבות סבותיי חיו. בלגן, אנחנו נתראה עוד איזה שבועיים, 3, אבל בינתיים